I'm making an assumption, but yeah. I assume you vote left-wing. I'm assuming that's true? Yeah, okay. Yeah, okay? Or is that true? Why do you vote left? Why? What? Why? Because I want to live in a democratic society. Okay, what would your argument be to people, I'm asking the same question to right-wing people, why do they vote right? What would your argument be that left is better than right for that, for democracy? Well, because if you don't have a state where all citizens are equal regardless of anything, then you don't have a democracy. It's quite simple. An ethnic democracy is a myth. It's a contradiction in terms. There is no such thing as a Jewish democratic state. Okay. Lama tem smolanim? Shalti yamaniim? Sav? Ki chunachti le'ov et kol bnei adam ve'latet lechol adam lichyot lefi emunato. הימנים הם לא, לפי דעתך, הם לא מאמינים את זה? אני לא יודעת, שאלה טובה. אבל... את עדיין מצביעה שמאל היום, שאף אחד לא מצביע שמאל. כן, אני מבינה שאני במיעוט. האם אתה מצביע ימין, שמאל, מרכז? אני באופן עקרוני שמאל. Okay. פעם אחרונה הצבעתי לכחול לבן, okay. ממאוכזבי כחול לבן. בסדר, אבל בדרך כלל איך השמאל, אתה מצביע שמאל. למה אתה שמאלני? למה לא? אוקיי. Okay. כי אני לא רואה איך אנחנו, הרבה אומרים שאנחנו וילה בג'ונגל, אבל אנחנו, וביבי תמיד מנסה להשוות אותנו למדינות אירופאיות, אנחנו לא באירופה, אנחנו פה במזרח התיכון, אנחנו צריכים ללמוד לחיות עם השכנים שלנו, או שנילחם עד יומנו האחרון. So this is more for people outside who are asking, why are you a leftist? I'm assuming you're a leftist if you're here. Yeah. Okay. Okay. So why are you a leftist? I can give you one answer because I don't think that I have the privilege to lose hope. Okay. And that's my main answer. I grew up on the border with the Gaza Strip on Kibbutz Yad Mordechai. All my family is there. And my sister always said that in order for her to sleep well at night, she needs the mother in Gaza Strip to sleep well as well. Okay. Okay. אז למה את שמאלנית? זו השאלה. את רואה, היא הגעת לפוליטיקה. לא, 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 פוליטיקה לא. לא, לא, כי למה את מצביעה שמאל? זו השאלה. כי אני לא חושבת שהדרך של הימין היא נכונה. מה לא נגיד? היא כפייתית מדי. אנחנו לא כופים עליהם שום דבר, שלא יכפו עלינו שום דבר. אבל תכף ישים את זה ביוטיוב. שישים את זה ביוטיוב, אני לא... הדתיים הם לא. כל המדינה הזאת היא הדתיה, וזה לא כיף. את לא רוצה השפעה מהדתיים. אני לא רוצה את הכפייה של הדתיים, כמו שאנחנו לא כופים. אני לא כופה עליהם לנסוע באוטו ביום שבת, אז למה הם כופים עליי? ומנסים לכפות עליי לא לנסוע באוטו ביום שבת. כל אחד יעשה מה שטוב לו ומה שנעים לו. Okay. יהודים, מוסלמים, נוצרים, כל אחד מה שהוא מאמין, חייב את הלחיות. שאתם מצביעים, שאתה מצביע, סליחה. Okay. אתם מצביעים שמאל, ימין או מרכז. לא חייבים להגיד לי מי, לא אכפת לי. בטח, אני כאילו המשותפת. המשותפת, אוקיי, שמאל, נקרא לזה. למה? למה אתה... כי הם מייצגים את ה... כאילו, הימין לא מעניין אותנו. נגדות, כי הם כאילו קצת נוטים לגזענות כאלה ולא נותנים זכויות. בגדול. כן. אפילו גם השמאלנים הם לא... השמאלנים היהודים או גם הערבים? גם או... שניהם. אוקיי. שניהם. אני כאילו, אני חושב שכולם נכבד להם מהכיסא. כאילו, מהכיסא של הכנסת ומהזכויות שלהם, ולא אכפת להם מהאנשים. כאילו, גם הימין, גם השמאל. אבל כאילו, השמאל עדיין כאילו יותר נוטה לדברים טובים יותר, כאילו. When you vote, do you vote left, right, or center? Can I be... It's going to be edited, so I can say whatever, right? It's not going to be edited. Unless you say you don't want it to say anything, then... I don't edit. There isn't really left or right in Israel.
What do you say when you say left or right? Everyone is left is like from joint list. I vote left. Merits and maybe labor-ish. I vote left. Okay. But everyone in the last 20 years says the same shit. Yes. They have no agendas. So why do you vote left? That's the question. Why do I vote left? Or are you a leftist? Why are you a leftist? I am a leftist. I don't know what to say. I used to think I'm a leftist because I was born in the 60s American values of freedom, peace, liberty. And as I grew up, I understood that everything is bullshit and everyone is are liars. And it doesn't matter if you're a left-wing or a right-wing. No one has any real valid information to back up whatever they're saying. It always has loopholes and it all becomes at the end to whatever cultural reference you say. Oh, I'm born in Tel Aviv. So why did you vote left the last few elections? Because I still think that in some way the whole Palestinian-Israeli conflict, the left side of the map allegedly says it wants to have two states and make peace. And even though they're not doing anything real to advance towards it, they're at least claiming it. The claim for peace is somehow alive in that. סתם ניחוש. האם שאת מצביעה, את מצביעה לשמאל, ימין? שמאל. שמאל. למה את שמאלנית? למה אני שמאלנית? כי אני סוציאליסטית. אני חושבת שהרעיונות הסוציאליסטיים, שם צמחתי, ואני מאוד מאמינה. אבל את שמה לב שאין כמעט שמאל פה בארץ, כי הם אומרים שהשמאל נכשלו. מה יש לך להגיד על זה? שהשמאל נכשלו, השמאל לא נכשל, ועובדה שעכשיו, אחרי הקורונה, כולם מחפשים את העזרה מהמדינה. אז עזרה מהמדינה זה סוציאליזם. אני לא מדברת על קומוניזם, אני לא מדברת על שמאל קיצוני, אני מדברת על שמאל חברתי. השמאל, שמאל פוליטי, באמת, כן שטחים, לא שטחים, כן, כבר אין. זה כבר... אז את לא מצביעה בגלל... הפלסטינים... אני... לא, רגע. אני אומרת, אתה שאמרת בגדול. אבל מה שקורה זה ש... הנה, כולנו מחפשים את העזרה, את העזרה הדדית, את התמיכה. זה ראייה סוציאליסטית. ומה שקורה בעצם בשטח זה שהרעיונות הקפיטליסטים זורקים את כולם בקבינימט. סליחה על הפאדוס. זהו. ואם זה בעניין פלסטינאים, לא פלסטינאים, לא יודעת מה יהיה. אוקיי. בטח לא סיפוח זה הפתרון. מה אמרת? סורי? אמרתי כך, אנחנו משפחה של דור שלישי לשואה, דור שני שלישי לשואה, זה מצד אחד. מצד שני, הקרבנו במלחמת מהמשפחה שלי במלחמת העצמאות. והמדינה הזאת חשובה לי, ואני מתעוררת בבוקר המשוואה הזאת, הפקאג' דיל הזה שנוצר, אשכנזי, שמאלני, לא יודעת מה, בירושלים גם היינו רפורמים ולסביות הומואים, זה הכל עסקת חבילה אחת, בוגדים. כן, כולם אומרים שהשמאלנים היום הם הבוגדים. ואני מצטערת, ואני כל כך מצטערת, אולי באמת שאני רוצה להיות מאוד מאוד רעה, אז אני חושבת שאולי היינו צריכים לעשות באמת דברים אחרות, אולי בהקצנה יותר גדולה בקום המדינה. לא ידענו להחצן את הדברים כמו שצריך. באים היום בטענות, נעשו עוולות, יכול להיות, אפשר היה אחרת, לא. אבל כל הדורות המטומטמים האלה שלא יודעים מה באמת היה בקום המדינה ואיך המדינה קמה, ואיך פה קומץ של אנשים קלט כמות במאות מונים יותר ממה שהיה ישוב בהתחלה. אז היום באים איך אנחנו דור פריבילגי, נורא אוהבים בארץ עכשיו את המילה פריבילגי, אז אנחנו דור פריבילגי, ובאים ועושים משפט לאלה שעשו. היום כולם פקה פקה. זהו. Please support the ASS project. The way I'm able to do this is for you guys to donate and contribute money to the project, and I'm able to come to places like this and ask your questions. So please see the description, send me questions, subscribe, ring the bell, and donate and contribute money if you can. Thank you.